קוראים לי מרים אזורה. אני אמא שלי רחל ועמוס שלי עמוס. באתי ארצה. רחל ועמוס, זה ההורים שלך? אמא שלי קראו לה רחל ואבא שלי קראו לו עמוס. בערבית קראו לו חמייס. באיזה שם משפחה? אז גיניש. גיניש? כן, גיניש. גיניש. ואת ילידת 1939. ועלית בגיל? כיתה אחד, למדתי בבית ספר איטלקי. אם אני עכשיו אומר לך לעצום את העיניים. כן. ולהיזכר? אני לא זוכרת. אני זוכרת הכל, אבל יש הרבה דברים. אני זוכרת שאני למדתי, לא, אז רגע, בואו נזכר. כן. בשולחן שבת בטריפולי. כן, בטריפולי, בטח. בטריפולי לא היה לנו לא כיסאות, היה חסר, השטיח מרפיה כזה שהיו קונים אותו. היה לנו שולחן עגול, היינו יושבים על הכרית, מברכים ואוכלים על השולחן הזה. כמה אחים היו לך? מה? כמה אחים הייתם? שלום, דודה סונה, ואני, וביה, 4. בן 1 ו4. בן 1 ו4 בנות? כן. 3 בנות ובן. 3 בנות ובן 1, זיכרונו לברכה, נפטר, כן. אז תספרי לנו על ההורים שלך קצת. ההורים שלי, אמא שלי קראו לה רחל, ואבא שלי קראו לו עמוס, חמוס היו קוראים בערבית. הוא בטריפולי היה, האמת היה עוזר הרבה לקצבים. אז הוא היה מביא לנו כל מיני רגליים וכל מיני קרשה. מה זה אומר עוזר לקצבים? ששוחטים פרה, עוזר להם לנקות, לסדר, דברים כאלה. הקצבים היהודים. בדיוק. ואז הוא היה, היו, נכון, טברנה, זה בית קפה, אבל הגברים לא היו הולכים בחוץ. אז הוא היה קולה חבזיז. אתה יודע מה זה חבזיז? אני אראה לך מה זה. וקצ'ניה, גם כן כזה, והוא לוקח נייר בגלגל כמו גביע של גלידה, והוא הולך איפה שהגברים היו שותים, היו... ואחר כך אנחנו עברנו לבית אחר, פתאום הוא הכיר מישהו, היו שולחים לנו מאיטליה פרחים. אז אבא שלי, אז זיכרונו ככה יושב, עושה זרים, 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 והוא הולך לפיאצה במקום הכי של העשירים למכור את הפרחים. אז אני זוכרת שפעם הלכתי איתו, ויש שם חנות של אופניים, הזכרתי קצת אופניים, עשיתי טיול קטן, הייתי קטנה זה מה עכשיו, ברגע שבאנו ארצה... רגע, אבל לפני ארצה. שם הייתם שייכים איפה שגרתם. כן, גרנו בשני בתים, גרנו בבית אחד, בשכר דירה כל הזמן. בשכונה של יהודים? כן, כל הזמן בשכונה של יהודים. גרנו פעם בבית אחד של איפה שקומה, שהיה עושה שקומה, נו, למעלה שמה, ואז איזה, לא יודעת, לפי מה ששמעתי ככה, לא היה להם כסף לשלם את השכר דירה, ועלתה בעלת הבית, אמרה, למה את עושה מפרום כזה גדול ואת לא משלמת לי משכורת? היה איזה דוד אחד שאנחנו מכירים אותו, שכן, הוא כעס עליה, ואז בא מישהו כאילו מהשמיים, אמר לה, רחל, את רוצה? אני אתן לך בית תגורי בלי, אבל שם היה קבר גדול של איזה רב גדול, ויש מקווה. תעשי מצווה לכל הקלה שתתחתן, אני נותן לך לגור בחינם. וככה גרנו, כן. זה אני זוכרת עד שבאנו ארצה. כן. והיה לנו עלייה של גג, שם היינו עולים, וזה מה זה אני זוכרת, עד שבאנו ארצה. איך את זוכרת את החגים או את... החגים? בטריפולי. אני לא זוכרת כל כך הרבה על החגים. אני יודעת, סליחה. אני יודעת שבפסח כל האחים של אבא היו באים אלינו. גם פה היינו אצל המשמעה, נכון? היינו באים אצל זה, היו מורידים את הדלתות של החדרים, עושים שולחנות כאלה וסדין, כל הדודים באים לברך איתנו. זה אני זוכרת. על הרצפה. ישבו על כריות, על השטיח. חסרה, בדרך כלל לא השטיח. חסרה, הגפיה הזאת, ככה. מה היו אוכלים למשל בליל הסדר? קערה של פסח הכל, ביצים, זרוע נטויה, ריאה וכבד, מצות. פעם לא היו מצות, פעם היו פתייר, היו עושים בטבון, אתה יודע, עם הקמח קשה. זה קמח מיוחד. בדיוק, כן.
זה מה שאני זוכרת. זה אני זוכרת. למה גם פה שבאנו ארצה, היינו יוצאים אצל אח של אבא שלי גם כן פסח שמה. עכשיו אצל המנהג של ההורים שלנו, לא היו אוכלים נוגעים בקערה, רק טועמים. למחרת שבאים מבית הכנסת עושים מלחה ערבית ואוכלים. אצל ההורים שלו היינו גומרים את הקערה. ככה אנחנו התרגלנו גם. את זוכרת את ראש כן. השנה בטח. ראש השנה, היו עושים חג של ראש השנה. בראש השנה תמיד היינו עושים לבד, בבית. עושים לביבות, עושים מקרץ', אתה יודע, עם ביצה, סלח עם ביצה, דלעת, מתגנים אותה, ריבות של חבושים. וזה כל הדברים האלה למדת מאמא שלך, גם איך להכין? כן. שהיא למדה מאמא שלה. נכון, דור עובר דור, אתה יודע. סבתא וסבא היו איתכם או שאת לא... לא זוכרת אותם, לא. כן. את זוכרת מי היה הרב של הקהילה שלכם בטריפולי? לא, אני זוכרת רק משהו אחד, שאימא שלי עבדה או טבחית או מכבסת, אני לא יודעת, אצל אחד רבי, איך קראו לו? שבויה קנה מלו סעודה. משה סרוסי קראו לו. והיא הייתה אומרת שני מדרגות, הוא לא שמה לו את האוכל, תמיד הייתה שומעת כמו בית הכנסת, אבל היא לא ראתה. עכשיו, שבאנו ארצה, אבא שלי זכרונו לברכה, הכל בתאריך הזה היה עושה סעודה בבית הכנסת. של כל הדברים הטובים האלה שבחג הזה. זה אני זוכרת טוב. של איזה חג? חג של, לא ראש השנה, של משהו שבועות, בחיים משהו... בדיוק, סעודה כזאת. עד שנפטר היה כל שנה עושה שקיות של כל הפירות, ומחלק לכולם בית הכנסת. זה אני זוכר. כן, בתאריך הזה, כן. למה אמא שלי עבדה שמה, והוא לקח את זה ממנה, כן. אמרת שגרתם על קבר? אמרת לך, פעם גרנו בבית... עזבתם. אז היא אמרת לה, מה את עושה? זה אמא שלי סיפרה לי. שאת עושה כזה מפרום גדול ואת לא משלמת לי משכורת, והיה אחד שאנחנו מכירים אותו, אמר לה, מה את כועסת עליה? אז היה סיפור, ומישהו שמכיר אותנו, אמר לה, תשמעי, תלכי לבית הזאת, שם יש דרעקב, יש קבר שאת צריכה לשמור אותו, ויש מקווה. תתארי את הקלות או הבחורות, אתה יודע, פעם תסלח לי אחרי מחזור, הכל, את תגורי שם בלי כסף. את זוכרת שזה מה שהיא עשתה, שהיו באות כן. זה אני זוכרת טוב מאוד, כן. ואז בבית הזה היו באים כולם, כל הדודים, שמים את כל הדלתות של הבית, סדין גדול, ומברכים כל הקערה של פסח ביחד, כן. כשבאנו ארצה היינו עושים אצל דוד שלי גם אותו דבר. שבועות. אני לא זוכרת שבועות, חג המים, לא זוכרת דברים כאלה, כן. ראש השנה, פסח, דברים כאלה יותר. מה אבא שלך עשה? אמרת לך, בחוץ לארץ הוא מכר פרחים, ומכר כל מיני דברים לטברנות שהיו שותים הגברים. זה הוא עשה עד שאני אבל פה בארץ הוא עשה ממתקים. פה בארץ עשה טרוני, זה... איפה הוא למד את זה? מה? איפה הוא למד את זה? למד מעצמו. ככה, תאמין לי ככה, הוא לא למד מזה. אז בעצם את בת 7, הלכת לכיתה... שנה אחת לכיתה איטלקית. ואז אומרים לך, הולכים לארץ ישראל? הולכים לארץ ישראל. גרנו בשער העלייה. רגע, ואת זוכרת שנפרדתם? ממי נפרדנו? אין לנו ממי לפרד, אנחנו היינו... אח שלי, זיכרונו לברכה, כבר ברח עם אשתו דרך הסירה ונסע, הייתה בהיריון, והיה לו הבן הגדול רפי. וזה מה שבאו להגיד לאמא שלי, שאל תדאגי, שלום ברח לי לחוץ לארץ. זה אני זוכרת, כן. ולא ראינו אותו עד שלא באנו ארצה. יצאתם בערב, ביום, את זוכרת את היציאה? אני חושבת ביום. עלינו על האונייה, עכשיו אנחנו הגענו קצת רחוק, מה שצריך, כי עברו דרך הים האדום. אז הגענו יותר קצת, במקום 7-8 ימים, לקח לנו קצת יותר זמן. ואחותי, זיכרונה לברכה, דודה סונה, אני אומרת לאחותי של הילדים, היא הייתה עובדת בית חולים עיניים, ואז היא עבדה בחדר אוכל של האונייה. ואני זוכרת שאנחנו נתנו לנו את המיטות, אחד על השני, נתנו לאמא שלי את המיטה, וכל הזמן מסכנה הקיאה והגישה לו טוב. אז בחורה אחת אומרת, תעלי, תביא לה קצת תימת. אמרתי, מה, אני ילדה קטנה, מה אתם? איפה אני אביא לך עכשיו? בדיוק אמא שלי הביאה סיר לילה, צריך לי 100 מייל. חדש, לא, היא אמרה, אולי לא יודעים, אנחנו זה,
לקחתי את הסיר, הלכתי, אמרתי, שמו לי תה ובאתי לשקוט אותה, ואז הרגיש, זה אני עוד זוכרת, הרגישה טוב. ואז הגענו לשער העלייה, וזיכרונו לברכה, מישהו בא לאבא שלי ואמר לו, שלום, זיכרונו לברכה, רוצה לבוא לקחת אתכם. חיכינו, האדון לא בא, אשתו זיכרונו לברכה, לא הייתה זה, אמרנו, יאללה, ניסע. משער העלייה, נתנו לה לגור במגידו. במגידו? כן, גרנו במגידו עם העולים האלה, ונתנו לו את המיטות המתקפלות, והשמיכות השחורות, אבל על הזמן. כמה זמן הייתם שם? איזה 3 שנים, משהו כזה. במעברה במגידו? כן, במגידו למעלה. אני זוכרת שהקיבוצים היו גומרים, היו מרשים לנשים לבוא, לקחת את השעורה והחיטה, והיו קורדים שהביאו את הדבר הזה, אמא שלי הייתה שמה סדין, והייתה טוחנת לנו שיהיה לנו לחם וכל הדברים האלה. אבל בשער העלייה סבלנו המון, כי כבר הפסיקו לתת לנו את האוכל, ולא היה לנו אוכל ולא היה לנו כלום, היה מאוד קשה. כן, כי זכרונו לברכה, כנראה אשתו לא נתנה לו לבוא אלינו. מי זה היה? אח שלי הגדול. כן. ואז עלינו למגידו, חיינו זה כמה שנים, ממש היה טוב מאוד. היה טוב במגידו? כן. אבל מה, ללחם מחכים בתור מפה עד ירושלים, למים אותו דבר, באים האוטו הגדול הזה. אז מה היה טוב? היה טוב, נהנינו, בדיוק. היו אנשים מאוד טובים, היו קורדים מאוד חמים. אני זוכרת את אחותי זיכרונה לברכה, שהתחתנה, עשו לה את החתונה שם, באמת עזבו לנו מכל כל הדברים האלה. עכשיו היה לנו אחד, קוראים לו אדיסה, זיכרונו לברכה. היינו לוקחים את הרשת של הקוסקוס, שמים לחם, שוחטים, עושים חוט, תופסים את הדרור. הדרור מותר לאכול. היה רב שם שוחט, אמא שלי הייתה מוצאה את כל העור עם הנוצות, והיינו עושים אוכל מזה. ככה הסתדרנו, נשבעת לך, כן. ואז אחרי 3 שנים. אחרי 3 שנים, זהו, ראינו שזה לא הצלח, מישהו בא, אמר לו, עמוס, אתה יודע לעשות זה, ואתה, למה אני שואב ככה? בוא ניקח, ואנחנו, הפגש שלנו הקטן, לא היה לנו הרבה, בוא ניסע לאור עקיבא, באור עקיבא יש טריפוליטאי, אתה תעשה את מה שאתה יודע. וככה קרה. לקחנו אותו מסעית, 2 משפחות באנו לאור עקיבא, הייתה מעברה גם כן, גרנו שמה, ואז התחלתי גם ללכת לבית ספר. ואיך הייתה המעברה באור עקיבא? נחמד מאוד. גרתם בצריף? בצריף. בצריף, השירותים בחוץ, הבטון. זה כבר אחרי קום המדינה. בטח אחרי, באנו זה ארצה, זה הייתה המדינה כבר. כשאתם באתם עוד לא, כי את בת 7. לא, הייתה מדינה, בטח. גרנו באור עקיבא, היה מאוד נחמד, ואז אבא שלי התחיל לאט לאט לעבוד, בכיף, ושמה, וזה, ופה. ואז הוא התחיל לייצר? ואז הוא התחיל לייצר את הדברים, לא, בהתחלה לא עשה את הדברים, עשה דברים יותר קלים, וזה, ושמה לבריאות, ואחר כך נתנו לנו שיכון. שיכון היה למעלה. ברחוב, איפה המפעלים, שם היינו גרים, ואז התחיל לעבוד את הדברים האלה, את החלוות ואת המרדתרון, ואז אני הייתי עוזרת לו. לקחו אותי לבית ספר דתי, עמוס ברכה, זיכרונו לברכה. וכל הזמן תורה, אני אומרת, מה זה תורה? כל השיעורים. אולי שיעור אחד בחשבון. והיה לנו מורה שמשון, זיכרונו לברכה, אני זוכר אותו בחיי כמו היום, הזקן שלו עד לפה, היה טבק, הכל חום. ברחתי, אמרת, אני לי נמאס לי מהתורה. הייתה אחת קוראים לה רמו, מסכנה לילדים, אומרת לי, בואי תעזרי לי קצת במטבח, וממנה גם למדתי קצת לבשל, אחר כך באתי הביתה, אמרתי לו, אבא, אני לא יכולה. מה זה כל היום תורה? שעה אחד עוד לומדים חשבון בקושי? אז הוא אומר לי, בא מורה שמשון לבית, אומר לי, הבת שלי לא רוצה ללמוד. טוב, מה נעשה עכשיו? נשב ככה? אז הלכת לעבוד איתו? לא. הלכתי ללשכה, אמרת, אתה יודע, נמאס לי, אני הולכת ללשכת עבודה. כולם הולכים, למה שאני לא אלך? אנחנו הגענו ללשכת עבודה, ואבא שלי תמיד אף פעם לא עזב, תמיד הוא אחריי. הלכנו ללשכת עבודה, אז הוא מסתכל, הוא נותן לזה, זה כמו שאפרים אמר, נשבעת לך. הוא אומר לי, תלכי לזיכרון לכתוב ענבים. וואלה, אבא שלי הכניס את היד שלו. אתה תשלח את הבת שלך, את תשבי איתי, תלמדי מה שאני עושה, ואת תעבדי איתי וזהו. למה? אבל הוא רוצה שאת תלכי לכתוב. הוא אמר, מה אני אלך לכתוב ענבים בה? למה לך הוא אמר לכתוב ענבים? לא יודעת, ככה אמר לנו. אמרתי לך, הייתה פרוטקציה פעם, תסלח לי, לא נעים. לא, תגידי, למה לא? זה מה שהיה. הייתה פרוטקציה. רומנים זה רומנים, וספרדים זה ספרדים. אז ואבא שלי תמיד ליווה אותי לכל מקום, זכרונו לברכה. הוא אומר לו, מה?
תשלח את הבית שלי לכתוב ענבים, נתן לו וואחד בו בדרך החלון. וזהו, אז באתי הביתה, התחלתי לעזור לו קצת ללמוד אותו לאט, ואז התחיל לעבוד וללמוד וזה. אחר כך רציתי ללמוד קצת בבית ספר, בזה, משהו לא עלה. את האמת לא בא לי כבר ללמוד. לא בא לי. אמרתי, יאללה, בוא נעזור, אני עובדת עם אבא וזה, לא בא לי ללמוד. וזה. אחר כך אומר לי, את יודעת מה? בוא אני אעשה לך, הוא היה עושה הכל לבד. תלכי תמכרי בוריקות. והכרתי את אפרים שבא, שהייתי מוכרת בוריקות. כן. איך הכרתם? שהוא בא לקנות בוריקה, ראה אותי התאהבי. באור עקיבא? באור עקיבא, כן. זוכרת? ספרי לנו על זה. זהו, מה אמרת לך? שאני לא למדתי ולא רציתי, וכשהלכתי ללשכה שלחו אותי לענבים בזיכרון, אז אבא שלי מאוד כעס. אני לא יודעת למה, היו הרבה ילדים, תמיד אני הייתי הכי יקרה בשבילו. כנראה שאני הכי קטנה. אז הוא אומר לי, הבן צ'י, שבי בבית, היה בלילה לפני שהוא ישן עושה 2 קילו קמח חלים, שיהיה אולי שמחו, הכל הוא ידע לעשות, משהו. בבוקר הוא מרתיח את התפוחי אדמה, בשביל לעשות, היה קונה לי תבנית ביצים, סבא של משה, גרשון, זיכרונו לברכה, של פוליצר, היה שם, היה קונה לי, והייתי מוכרת בוריקות. זהו, לאט לאט עד שהכרתי את אפרים. מה, הוא בא לקנות? בא לקנות בוריקה, ראה אותי התאהב. וזהו, לאט לאט. הלך ה... ואחרי כמה זמן התחתנתם? שנה ומשהו כזה, כן. עשו לנו חנה טריפוליטאית, משהו לא מהעולם הזה. בת 16 ומשהו. כן. היית בת 16 כשהתחתנתם? כן, כן. לא, התחתנו בן 17 וחצי. מה? לא, מה פתאום, פחות מ-17. כשהלכתי לצבא ושיקרתי ולבשתי מטפחת, אמרתי אני דתייה ואני... כן, זה אני זוכרת, הלכתי בחיפה באוטובוסים, כן. שאמרת שאת דתייה כן, שאני לא מתגייסת, כן. ואז התחתנתם וגרתם איפה? באור עקיבא עוד? כן, בהתחלה גרנו באור עקיבא גם בצריף. בטח, אחר כך לאט לאט התקדמנו. אני הייתי שם אבל. מכל מה שקשור למסורת ולאוכל של טריפולי, מה שמרתם? הכל נשמר. הכל. אנחנו עושים את האוכל שלנו אותו דבר. חגים? ואת המנהגים, הכל אותו דבר. כמו שעשו ההורים שלי וההורים שלו, הכל אותו דבר. ולמה זה חשוב לכם להמשיך כי זה המסורת שלנו. יש מישהו זורק את המסורת שלו? אני לא ראיתי. דווקא כשמשהו אפרים אמר שהוא עבד אצל כל השיעוברים אשכנזים, אין לי בעיה, כי הם מאוד חאבו אותו. אתה יודע, הם היו באים אליי הביתה, הייתי עושה להם דגה ממולא, והקציצות שלהם והכל, וממליגה עם שמנת. נו, זה האוכל שלהם, בשבילו הייתי מכבדת אותם כן. אנחנו מאולגה גרנו בית הראשון, אורפז, החשמל, הרחוב הנשיא, שמה למעלה גרנו. אז הייתי גרה שם למעלה. היו בהם גם החבר'ה שם, שזה הכל וזה. אחר כך אפרים לאט לאט התחלנו לבנות בתים ולהתקדם והכל, כן. מה הכי חשוב לך שהילדים שלך ידעו ויזכרו ויקחו איתם הלאה לנכדים ולנינים? מה שהם רוצים, אני אגיד לך. האמת הם לקחו כל המורשת. הילדים שלי עושים הכל אותו דבר. אפילו שנגיד נישואים, למשל הבן שלי עמוס לא פה גר בברנדס עם תימניה, אבל היא מבשלת רק את האוכל שלנו, ואת כל המנהגים שלנו. כי את לימדת אותה? קצת אני וקצת היא חכמה, כן. וזאבי שלי מבשל וגם אשתו עוזרת לו אותו דבר, רק אוכל שלנו. כן. זה שלא, לא... יש לי ילדים טובים. ומלי גם כן אותו דבר. הם מתים על המפרום והקוסקוס שלי והכל. כן, אבל לזכות בעלי, שבריא, שהילדים ילמדו, זה היה החיים שלו. ואני גדלתי ככה, אתה יודע. המשכתי עם כל החיים וכל הדברים האלה. היה לי טוב, לא היה לי רע. יש עוד לכל לפנייך. בחיי, היה לי טוב, טוב.